גם איתך. מצוין. שנשאר? בוודאי. יאללה. אז מי את? אורית פוקס. טוב, באמת חשוב לי שיכירו אותי, שישמעו אותי, שיתנו לי גם הזדמנות לשחק, להופיע, לדבר. טוב, מעבר לחזות הבלונדינית הזו, כמובן שיש לב טוב, שאיפות, רצינות, זה לא הכל בלונד ופרובוקציה. בואי נתחיל לספור את השינויים שעבר הגוף שלך. טוב, אז התחלתי לעשות פן. עניתי איפור, התחלתי להיות קצת מחוזרת. אני רוצה רגע שנתבונן בתמונה שלך שאת okay. בגיל 16-17. Okay. פה זה כיתה י"ב, אני ככה הייתי, ג'ינס נעלי ספורט. נורא יפה, נעלי. בטבעי. כן, אבל לא חשבתי שאני... לא חשבת שאת יפה, אז... רציתי להיות בלונדינית, ואני זוכרת שעשיתי, התחלתי, לפני שהתגייסתי לצבא עשיתי גוונים. אוקיי. Okay. ואחרי זה בצבא יצרתי הכל לבלונד. לבלונד פלטין כזה? ממש... כן, אבל זה היה ממש... שוקינג בלונד? כן, אמא שלי ראתה אותי. היה קשה? היה בלגן, כן, כי זה היה ממש, זה היה בלונד, בלונד. והיא לא ידעה שזאת רק ההתחלה. אחרי הבלונד, מה... טוב, הייתי בצבא ורציתי חזה קצת יותר גדול. בשביל עצמי, לא אף אחד אחר, לא... הסתכלתי על עצמי, רציתי לחזק קצת יותר תפוח, ואני זוכרת שבאיזשהו שלב אחת שאני מגדילה, אני רוצה להגדיל, אבל לא סיפרתי לאף אחד, עשיתי את זה לבד, לבד, לבד. גם היה לי קשה, לא כל רופא הסכים, לא הסכימו לעשות לי. רופאים שאמרו לי, מניתח, חושבו שאני כבר עשיתי הגדלה, או שלא לקחו אותי ברצינות, זה היה נורא מעליב. אמרתי, איך זה יכול להיות שאי אפשר להגדיל? אין כזה דבר. ואני זוכרת שאני פגשתי עם היבואן הראשי של השתלים. והוא אמר לי, רק דוב קליין יעשה לך, הוא יעשה לך. והלכתי לה. כי הוא... הוא אוהב חזה, זאת אומרת, הוא אוהב לעשות חזה גדול. אין לו בעיה. והגעתי אליו, וטיק טק, תוך שניות, הוא הבין בדיוק מה אני רוצה. כמה סיסי? טוב, זה היה בהתחלה, אולי קצת הגזמתי עם 1300 סיסי, זה היה עצום. זה היה ענק. כן. את יכולה היום להבין למה עשית את זה? לא, אין הסבר. את לא יכולה... הרבה שואלים זו שאלה לגיטימית. את יודעת, לא כל אחת קמה בבוקר ומחליטה מי חזה גדול שהיא הולכת לעשות חזה ענק. לא חשבתי שהוא גדול, וגם לא ידעתי שהוא יהיה כזה גדול בניתוח. הוא באמת היה גדול. למה עשיתי את זה? אני לא יודעת. איך מסתדרים עם זה? איך מתנהלים עם זה בחיי היום-יום? איך הולכים לקנות חזייה? איך מתלבשים? זאת הבעיה באמת. עד עכשיו אני הולכת למפעל, ליבואן, שיתאים לי יש חזייה אחת שמתאימה לי, כי אני הולכת נניח לחנויות בקניון, הכל וילונות. הם לא מבינים שאישה עם חזה גדול רוצה גם שזה ייראה טוב. אני אוהבת שזה חצי פתוח. אז אני הולכת לאיזשהו מפעל שם ליבואן, שטיק טק אני קונה שם חזיות, ואין בעיה עם זה. רגע, לא ענית לי עדיין. על מה? את לא תרצי פעם לעשות משהו? איזשהו ניתוח? מאוד יכול להיות שאני ארצה. אני משערת שאם אני אעשה משהו זה יהיה דווקא בפנים. דווקא בפנים את לא... את מושלמת. תודה. אבל עם הגיל, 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 כן, כן. יש איזה נפילה בעיניים כבר, את יודעת, יש איזה... כן, את שני אלה... כן, גם לי יש, אני חושבת, לא? מתחיל טיפה אוי ובואי, אני רצה מחה אוי ובואי, מה עשיתי? איזה טעות לא, אין לי בעיה אם אני יכולה, אז יש זה כנראה משהו בראש אני רוצה לנסות כל דבר, זה קיים היום כן, אבל שוב, עצרנו בחזה אבל עשית עוד המון דברים אחרים מה עם השפתיים? לא כל כך הרבה, קצת, גם זה לא הייתי צריכה טיפה עשית מילוי של סיליקון כן, עשיתי טיפונת זה טיפונת? תראי, השפה שלי, השפתיים לא היו צרות. קצת שמנו, הגדלה קטנה, שפתיים, זהו. כן. אז זה, ורגע, ומה במצח? כן, טוב, מה, אתה רוצה לדעת הכל? בוודאי. טוב, נו, אתם יודעים, אז שיזוף, הרי הייתי בהירה, כמו שראינו בתמונות, אז אני רציתי תמיד להיות שיזופה, ו... זה מכונה שיזוף? כן. וכל כמה זמן את עושה? פעם בשבוע. זה לא המון? לא, אני חושבת דווקא שעם כל אלה שאומרים שזה לא בריא, לפי דעתי המכונה בריאה. זה אומנם אולי לא בריא לאור כל כך, אבל אני חושבת ששמעתי שזה מייצר ויטמינים וזה מונע סרטן מסוג אחר. בובה. זה תחת פיקוח. לא, לא. זה לא בריא. זה לא בריא. אני חושבת שזה דווקא גם גורם לחילוף חומרים. אני חושבת שזה קצת בריא. זאת אומרת שזה בריא, אבל אולי לאור...
עכשיו תגידי, מה עשית במצח? טוב, בסדר, סוד קטן. כן. היה לי שפיץ כזה של שיער, עכשיו אני רציתי להוריד אותו. רציתי להוריד את השפיץ הזה. מה, של צמיחה כזאת במצח? כן. אמרו לי, אורי, תגיד, את נורמלית, את יודעת כמה נשים רוצות את השפיץ הזה? הורדת. הורדתי אותו בלייזר. והגבות, איפה הן? ייצרתי אותן קצת. היי, אין כלום, מאמי. יש. אני לא רואה. דלתי רע. זה רע. לא, אני רע, את עושה. תראי, אני מופיעה, אני מצטלמת. צריך להיות טוב, צריך לראות טוב. ומאוד מתאים לי הצבע השזוף עם הבלונד. זאת העבודה, אני מצטלמת. דברים שאת יכולה להתפרנס מהם? כרגע הון תועפות, אני מסתדרת. אני גם, תראי, אני לא שוכר דירה, אני גרה בינתיים אצל ההורים. שזה קטע גדול בעיניי. תראי, יש לנו בית מרופא. בחורה בת 27, שנראית כמוך. בואי נגיד לך משהו, יש לי את הפרטיות שלי בבית. כיף לי, אבל אני מתחילה לחשוב, לעבור לצמיתות, אבל גם לא לתל אביב, אני לא אוהבת את תל אביב. ראשונה שנפגשתי מנתח פלסטי. הייתי בטח בת 21. זה היה הראשון שבעצם בא למקום לנסה להגדיל את החזה. כן, אמר מה... בקיצור, הוא הסתלבט עליי, שלח אותי משם. אני יכולה להבין אותו. באה אליו בחורה יפה, מקסימה, סקסית, עם חזה גדול. הוא לא יגדיל, הוא לא היה חזה גדול. לפי דעתי הוא לא היה חזה גדול. טוב, זה גם את עכשיו שאני אומרת לך, תשמעי, זה נורא גדול, את אומרת לי בדיוק, את אומרת לי גם זה לא חזה גדול. בייבי, זה ענק. זה לא ענק. זה לא ענק. גדול מאוד. זה בסדר, זה סביר. זה מתאים וזה בסדר. את כבר לא, את איבדת ממש, זה ענק. זה לא ענק. יש תמונות שבאמת זה נראה גדול. לפעמים מצלמים בזווית לא נכונה. אבל הוא בסדר, הוא מתאים, הוא נראה בסדר, הוא יפה, זה מה שחשוב. זה לא הכמות, זה האיכות, זה צריך להיות יפה גם. הפעם האחרונה שבכית. באמת זיכרון בכיתי. בשרדים ישראלים אני בוכה. אני מאוד מתרגשת מגילה אלמגור. גם בכיתי בקיץ של אביה, ואני ראיתי, זה היה הסרט הראשון שראיתי בקולנוע, שהייתי בת 8, ועד היום אני יכולה לצפות בזה עוד 1,000 פעם, ולפקוד שוב ושוב, וגם בכיתי בעוד סרט שלה, הצילו את המציל, את לא תאמין לי. זה סרט הרי מצחיק. אבל היה קטע שהיא הבינה שבעלה לא בוגד בה. כן. וזה היה קטע כל כך, כי את בוכה מהתרגשות. מחר בבוקר יש לך ילדה, היא גדלה, היא בת 20, והיא באה אלייך עם 1,300 סיסי הביתה ואומרת לך, היי אימא, בבקשה, מה את עושה? נכון. אני, בגלל זה אני רוצה בנים. אני רוצה בנים. אוקיי, אז וי, את רוצה בנים? יש לך בת. את רואה את זה ומה? איך את מגיבה? 1,300? כן. אני מקווה שזה לא יקרה. את אומרת לי, אני לא רוצה שזה יקרה. אז למה את כן עשית את זה? עשיתי. למה? הרבה שואלים למה, אין הסבר. לא, אני רוצה לדעת. בשביל עצמך. את מסתכלת על עצמך, את רוצה כמו כל אישה שרוצה קצת לשנות. אבל זה לא קצת לשנות, אוריקי. זה קצת. אני, כשאני מסתכלת עלייך ואני רואה את התמונה שלך מגיל 17-18, אני רואה בחורה בתחפושת. אני לא יודעת, את אולי רגילה אלייך כבר, את חיה עם עצמך. כן, אבל התגובה בדרך כלל אוהבים אותי. כאילו, אני מרגישה ש... שולחים לי אהבה. הרב עובדיה! אני מאוד מאמינה בשם ואפילו הצבעתי ש"ס. טוב, תסבירי לי את הנקודה הזאת. מה קורה? הוריתי, מה ענייני? מצד אחד ככה, מצד אחד ככה, זה מה שאמא שלי גם אומרת. מלאה בניגודים. מה זה מצביע לש"ס? מה לך ולש"ס? לא יודעת, אני מאמינה. אוקיי, מאמינה, את יכולה להאמין ולהצביע מרץ. זה לא קשור לאמונה. את יודעת מה, אם יהיה חוק שצריכים להיות ממש צנועים, וזה אני אקבל את זה. איך תקבלי? תראי איך את נראית בובה. זה מי שאני אשתנה. את רואה את עצמך חוזרת בתשובה? בעזרת השם. די. למה לא? אולי זה יקרה.